חדשות ספורט, יום שני, 24 באוגוסט. אתמול במחזור הראשון בליגת העל, הפועל באר שבע ניצחה בחוץ 3-1 את עירוני קריית שמונה. היום במחזור הראשון בליגת העל התמודדו ביתר ירושלים מול הפועל תל אביב. אתמול במחזור הראשון בליגה הספרדית, ברצלונה ניצחה 1-0 את אתלטיק בלבאו משער של סוארס. מסי החמיץ פנדל. יריבתה ריאל מדריד במחזור הראשון בליגה הספרדית סיימה בתיקו 0-0 מול חיחון. מחר בשעה 9:45 שידור בערוץ 10 שלב הפלייאוף של מוקדמות ליגת האלופות הגומלין באצטדיון בלומפילד, מכבי תל אביב מול באזל. במשחק בשבוע שעבר בשוויץ נפרדו הקבוצות בתיקו 2-2. ערן זהבי כבש למכבי תל אביב את שני השערים. המנצחת בסיכום שני המשחקים תלך לשלב הבתים של ליגת האלופות, המפסידה בסיכום שני המשחקים תלך לשלב הבתים של הליגה האירופית. כדורסל, אתמול הפסידה נבחרת ישראל בכדורסל לנבחרת סרביה, המשחק היה בישראל. ישראל הפסידה 79-71. לפניכן ישראל הפסידה בשבת לנבחרת סרביה 85-70. נבחרת סרביה היא סגלית אלופת העולם. נבחרת ישראל הוגרלה לבית באליפות אירופה שתהיה בצרפת בחודש ספטמבר עם הנבחרות הבאות: צרפת, בוסניה, רוסיה, פינלנד, פולין. ארבע הראשונות מהבית הזה יעלו לשלב שמינית הגמר. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.